היי חברים, מה שלומכם? כאן עמית אופיר, הבעלים של חברת מינוף עסקי. אנחנו נמצאים בסיור משקיעים בהמשך לפרקים הקודמים בסרטונים שעשיתי. הגענו לפארק, למעשה לחניון שמוכר RV, קרוונים. אתם יכולים לראות סגנונות שונים, גדלים שונים. יש כאן גדלים אדירים של קרוונים מאוד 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 מיוחדים ויוקרתיים, שכוללים למעשה בית שלם, בית שלם שנוסע עם מטבח, עם מיטות, עם שירותים, ממש כמו דירה שלמה. תסתכלו איזה גודל הקרוון הזה לדוגמה, ממש דירה שלמה שנוסעת. יש הרבה סיבות למה האמריקאים אוהבים את הסגנון הזה, וגם הסיבות שעוזרות בעצם לקהלים צעירים יותר עם השנים לקנות RV. והסיבה היא בעיקר החיסכון האדיר של העלויות של השכירויות. שכירות ממוצעת כאן יכולה להגיע ל-$2,000, וכשקונים RV, אם מחשבים את זה, השכירות יורדת בערך ל-$300. מצד שני, מקבלים איכות חיים הרבה הרבה יותר טובה מהבחינה הזאת שהדירה שיש בפנים מאובזרת ברמה מאוד גבוהה ביחס לאותם בתים, אבל החופש לנסוע וליהנות מסגנון חיים חופשי יותר, בעיקר היום כשיש כל כך הרבה אפשרויות להתפרנס מרחוק בדיגיטל ולעשות דברים ללא צורך במשרד, מייצר מצב שאנשים רוצים לא להיות כבולים למקום אחד וליהנות מהעולם, והתעשייה הזאת פשוט גדלה וגדלה. אתם יכולים לראות את הכמות האדירה של הקרוונים שיש כאן, ומהנתונים שאנחנו מקבלים אנחנו גם מבינים שיש תפוסה מלאה, אפילו עם הזמנה לשנה שנתיים קדימה בחניוני RV שמציעים מקומות לחנייה, ככה שהביקוש מאוד גדול והוא עולה ועולה ככל שאנחנו מתקדמים פה, לפחות בארצות הברית. וגם יש הרבה אנשים שמגיעים ממקומות נוספים בעולם שאוהבים את הסגנון הזה, וכשהם מגיעים לארצות הברית הם פשוט שוכרים קרוון כזה ונוסעים איתו ברחבי ארצות הברית.